שנה טובה וחתימה טובה מגלי צהל. אתם מוזמנים לצלול איתנו לשעה של ספיישל חגיגי לכבוד התוכנית המיתולוגית על הדבש ועל הכפק לריאל 70 שנה לגלי צהל. בימים שבהם מה שמעניין הכי הרבה את הציבור הישראלי זה הקורונה של עומר אדם, קשה לדמיין כמה ירוד וצדדי היה המקום של המוזיקה המזרחית עד ממש לא מזמן. בתחילת שנות ה-80, ימי מלחמת לבנון הראשונה, הקסטות של היו זמנים הודפסו ונמכרו במאות אלפים, אבל הרדיו מיעט לנגן את זוהר ארגוב. כשהפרח בגני חדר לעומק המיינסטרים, לגלי צהל כבר לא הייתה ברירה, והיא העלתה רצועת שידור יומית שהוקדשה למוזיקה מזרחית. האם זה היה גטו, סנונית שמבשרת על בוע האביב, שניהם גם יחד, או אף אחד מאלה? בשעה הקרובה נברר, ובין לבין נשמע את השירים מאז, שהם העיקר. בחרנו לפתוח עם שיר שבאמת היה להיט ענק, למרות שמי ששר אותו היה רק בן 19 כשהוא יצא. נתי לוי, האח הקטן של, יצא עם סוכר, זה יהיה השיר הראשון. ברקע אגב, אנחנו שומעים את האות המיתולוגי של התוכנית, שגם עליו אנחנו נדבר. ורק נגיד תודה רבה לעורך צורי רוקח, המפיקים אלעד אמסלם ודניאל עדן. טכנאי השידור, דניאל שבתאי ושקט וולפין, דני ברון כאן, שנה טובה, חתימה טובה ומזל טוב לגלי צהל.
ביני ושתיני וג'ינתיני טוב, אנחנו עדיין חוגגים 70 שנה לגלי צהל ומציינים עוד פרק בהיסטוריה של המוזיקה הישראלית, הרצועה היומית האגדית על הדבש ועל הכפק. הרבה שנים לפני שבועז מעודה זכה עם השיר הזה בכוכב נולד, אבנר גדסי יצא עם האלבום שלו מנגן ושר, להיט ענק שגם כן תפס חזק על הדבש ועל הכפק. מנגן ושר חלומות קטנים בלילות העיר הגדולה עליי מדברים בגשר ועננים מילים פשוטות מנגן ושר חלומות קטנים בלילות העיר ושר והאור קרב
אבנר גדסי, מנגן ושר. לילה טוב לאבי ומדינה, מה העניינים? עולם כמנהגו נוהג, אין חדש תחת השמש מחוץ לקורונה. אפשר לאחל לך שנה טובה? שנה טובה ומבורכת, שנה של בריאות וחתימה טובה. תגיד, אבי, על הדבש ועל הכיפק נתפסת כאיזשהו סוג של מצד אחד בחירה מהפכנית, מצד שני דיברו עליה בתור גטו, אמרו שדוחקים בלית ברירה, בגלל שחייבים לשדר מה שאתה קורא, מוזיקה ים תיכונית מסתלסלת, אז משדרים אותה בלילה. תשמע, אני לא אדבר על הדברים הרעים שבכוונה הזאת לבנות גטו למוזיקה מסוימת שלא נעמה לאוזניהם של כבר גלי צהל דאז. אני אדבר על הטוב שבזה. פתחו לנו ויטרינה קטנה שבה יכולים היינו להציג את מרכולתנו ולפרסם אותה בכלי תקשורת שהיה כלי תקשורת ארצי שמגיע לכל מקום בארץ, אבל זה עשה את העבודה שלו כי חצי מהמדינה הזאת התרכזה בשעה הזאת בגלי צהל ושמעה את השירים החדשים, וכך יכולנו גם לפרסם את ההפקות החדשות. ועל זה אני רוצה לברך, זה היה טוב. על הרע אני לא רוצה לדבר. עד כמה הדבר הזה תפס תאוצה? כלומר, אם זה בכל זאת בשעה יחסית מאוחרת? אבל זה לא משנה, אלה שהיו צמאים לסוג הזה של המוזיקה, זה לא משנה באיזה שעה היית שם את התוכנית הזאת, הם היו מאזינים. היו שירים שאתה זוכר שהם ממש זינקו, שממש התוכנית הזאת השפיעה עליהם? האורך של התוכנית היה בקי בתכנים של המוזיקה הזאת בשנים ההם. והוא באמת הביא... אם אביו מדינה אומר שהוא בקי, אז כנראה בקי. כן, כן, הוא היה בקי, כי הוא היה מתעניין. נמחה לקבל מחמאות, זה לא כל כך קל. זו הייתה אהבה אישית שלו, הסוג הזה של המוזיקה, והוא עשה כיכולתו, ויכולתו הייתה לא קטנה. טוב, אז אני מניח שאתה תשמח לחגוג איתנו את להעלות את זכרה של על הדבש ועל הכיפק. תודה שדיברת איתנו. אני גם אשמח ואני גם אקשיב. כן, אני שומע את האמביוולנטיות. כן. כן, שזה כל מה שהיה, כן. כן. בסדר, טוב, אביו, תודה רבה שהיית איתנו, ורק בריאות, ושנה טובה עוד פעם. שנה טובה, ביי. לילה טוב. אחרי ניסיונות כושלים של זוהר ארגוב להיות זמר רוק, הוא הקליט את האלבום הראשון שלו שהפך להיות שלאגר, להגיד שלאגר ענק, זה יהיה אנדרסטייטמנט של החיים. אלינור, שנמכר במאות אלפי עותקים בתחנה המרכזית הישנה בתל אביב, וזה שיר הנושא מתוכו.
חושב על אותם הימים שחלפו חושב על אותם הימים שחלפו טוב לרון לוינטל, ושנה טובה. שנה טובה. אנחנו מבינים שאתה היית אחד המגישים הבולטים של הדבש ועל הכיפק. תגיד לנו אולי קצת איך זה היה להגיש את התוכנית הזאת. אתה לא מגיע מהבית עם הרבה שליטה במוזיקה מזרחית. ודאי שלא. אני באתי לתחנה פעור מבחינת מוזיקה ים תיכונית, כי במקום שבו אני גדלתי בתל אביב, לא שמעו מוזיקה כזו. זאת אומרת, לא היו אנשים ששמעו מוזיקה כזו. שמענו פינק פלויד, שלמה ארצי, קינג קרימסון, אריק איינשטיין. הכי מזרחי שהיה, זה היה מזרחי בלאג. זאת אומרת, היום אשר חנה לסטו וג'קי מקייטן, או המאנטזת של מקייטן, המאנטזת 2. וזה היה בשבילי, כמו שאלדוס אקסלי אומר, עולם חדש מופלא. תבין, חייל חדש בתחנה, קריין, יש לו משמרות. שהמשמרת הזאת מתחילה בשעה 4, עם 4 אחר הצהריים, תוכלית שמשודרת גם היום, שאתה אומר, אז הנה הוא, האזנתם. ואחר כך יושבים בערב טוב ישראל מאחורי הקלעים, ביומן ערב, מחכים, אולי תצטרכו איזה שיר או ג'ינגל, ואם לא צריך, אתה סתם יושב שם. אחר כך יש תוכנית צבאית מוקלטת, אתה רק יושב באולפן למקרה, שתהיה תקלה. אחר כך יש חדשות מהטלוויזיה, שאתה גם כן רק פפנה אליהם. ובעצם אתה לא אומר הרבה לאורך כל השעות האלה, ואז פתאום בתשע בערב יש תוכנית שבה אתה פתאום בא לידי ביטוי. אז אתה פעם מדבר, פעם ראשונה אתה מדבר ממש מהראש שלך, ולא יודע מוכנה, אבל זאת תוכנית שאתה לא מכיר את המוזיקה. אחרי שנה, שנתיים, אחרי שקיבלת המשמרת הזאת מדי יום, וזו בעצם הייתה במה היחידה לביטוי, איזה בונדינג ביני לבין התוכנית במשך תקופה ממושכת של שנה, שנתיים. אני מתחיל להציק לג'ינגלי, מתחיל להכניס בהומור, אתה יודע, מתחיל להכיר את השירים. אבל אני רוצה להגיד לך, התוכנית הזאת היא קודם כל לאדם בשם מאיר לחיאני. עכשיו, זה בחור מדבר מעט, רציני מאוד,
אם הוא מחייך זה בגלל מבוכה, לא בגלל דחקה, לוקח את העבודה שלו מאוד ברצינות, והוא היה האבא והאימא של התוכנית הזאת. עכשיו, בניגוד לאורחים מוזיקליים שנותנים, משאירים לך איזה רשימת שירים, מה צריך לעשות, אתה מנגן עם אחד בבית ואתה יושב ונגן, הוא מגיע כל ערב 20 דקות לפני התוכנית כדי לעבור איתי על רשימת השירים בתוכנית, מסביר, מתחילה צריך להגיד אפילו יכולים את השמות, אני לא הכרתי את היציקלה ו... וניסים גרם וחזי פניאן, פניאן וישי לוי ונתי לוי וסמיר שוקריה, ואנחנו אגב בעידן לפני גיספן ולפני אייל גולן, כן? אנחנו מדברים 30 שנה אחורה. ואני מתחיל איתו להכיר את השירים האלה. היו דשים בלי סוף בתוכנית הזאת, נכון? תראה, זה לא היה מעיק קצת? תראה, גורם, זה תוכנית לחיילים, עבור חיילים, מעט חיילים, וגם דשים זה חלק מהעניין. עכשיו, לא היה דשים כל ערב. זה לא היה כזה מעיק. זה תן לך הרגשה שאתה לא לבד, שיש אנשים שמקשיבים, שאוהבים. אתה יודע, זה לא... את הקהל לא פגשתי למחרת בבוקר, בתחנה או בבית. הקהל הזה היה בדרך הדשים. מה הזיכרון הכי מתוק שיש לך על הדבש ועל הכיפה? זיכרון, אתה יודע. הייתי מנגן הרבה מאוד שירים שלא הכרתי קודם, ישי לוי, אריק טי, יעקב למאי, מהבית ונתי לוי, סוכר וזוהר גוב, והמחוזות הפרסיות, וכל פעם כפיים של פוליקר היה גם, לפעמים שרון שובל רב היה תמיד, לא לפעמים. השיר בדיוק יצא, ואחרי אני אתוכן אותו. ואז, לא, היה כל הזמן, היה אביר מדינה, אחים רובני ובן מוש, דקלון ובן מוש ביחד, זה דקמוש, גם היה. אני פעם יוצא לאכול משהו ביפו לפני התוכנית, אני פוגש שם את יגאל חרד, שזה גיטריסט מהשירים ששומעים לי שאני משמיע אותו. עכשיו, הקטע היה, אני מסיים את התוכנית, עכשיו מגיע לילה, יש פיזור, החיילים שגלי צהל בלילה לא מצפים שהם ילכו לבד, יחפשו טרמפים. יש כזה נהג שמסיע אותם, מי הנהג? האחים אשר, האחים רובני. כן? המפיקים של השירים שעכשיו ניגנתי הם הנהגים שמחזיקים אותך הביתה לפיזור. צריך להבין גם אגב שלא היה כמו היום אינטרנט, שאתה אומר ישי לוי אתה עושה אנטר ואתה רואה את כל הסיפור מי האיש, אביו מדינה אתה עושה אנטר, לא, את המידע אני מקבל מנחייני בהלוך ומהאחים רובני בחזור, ואני נחשף לכל מיני שירים, אתה יודע, בצהל שתיים במקביל נגדים מג'אז והפסקת יסת בערב עם מיכל ניר וזכה לברכה מנוחת או מקוקטור, שוגר קיובס, ניו אייג' וזה, ולנו יש שעה של מוזיקה לחיילים. מה שראה שם זה שירים שלחייני אסף, שהם לא יודעת כמוזיקה מזרחית, הוא שיר סמרים מזרחיים, זאת הוא הכניס גם את 16 מלון הנער של גבי שושן ואת אתניקס עם זהב הבן והוא שיפר את כל העדות. בוחר היפה, ניסים גרם פוליקר עם יווני, פיניאן עם פרסי, גם היה סמיר שוקרי, היה בלי דחקות, בלי מריום איומה, בלי אצל הדות הוועדות. היה בהתחלה... הרבה מאוד שירים קלאסיים, שהיה צריך להכיר אותם, אתה יודע, מצילי הכרם, מסדנת okay. ילדי שכונת התקווה, כל מיני כאלה, והיו גם שירים... באמת כאלה, יהודה פוליקר נגיד שהוא שם כמוזיקה יוונית, שהוא תפס את זה בתור חלק מהמוזיקה הים תיכונית, זאת זה היה באמת... אנחנו גם אגב היינו משמיעים אצלנו, גם אני הגשתי רצועה, גם של מוזיקה מזרחית, גם היינו משמיעים פוליקר. רון, אנחנו נעצים להיפרד מכל האינסוף אפשרויות, מה אתה היית בוחר בתור השיר שלך מעל הדבש ועל הכיפק? יש שני שירים אולי, שאם תשמיע אותם, אני מאוד אשמח. אחד זה נערה מספרד של אמיר קדסי. אוקיי, אז אתה יודע מה, השיר הכי מדהים בעיניי מכל השירים האלה שהכרתי אז, זה דקלון עושה משהו שעל גבול הדיסקו. אלה יום אין לך שיר מזרחי שיר בביטוי כמו מחיש בעמי, אבל הוא מחיש בעמה ולמורי, המורה שלו, המורה של דקלון, כן. מילים ברמה גבוהה, לחן ברמה גבוהה. תשמע, זה כמעט דיסקו. תשמע את זה. רון, תודה רבה, ורק בשמחות. רק בשמחות, חגיגות ה-140, 140 שנה לגלי צהל גם נהיה פה כמובן. יום יום אותה שעה, רואה אותה ממור, יושבים סביב תשעה, לומדים בסלסור, המורי הזקן, השעות על כתפו, ומבט בוחן, עומד על משמרתו.
הכל כבר מוכן ללכת למורים ועוד על לחיי הספר בידי מחיש בעמיי ללכת למורים מרנן ליבי קולות בית רבן שום נזכר אני שהייתי קטן ואותו מקום שבו הם יושבים יום יום אותה שעה שונים וחוזרים הגיע הזמן אומרת אמי הכל כבר מוכן ללכת למורים ועוד על לחיי הספר בידי וחיש בעמיי ללכת למורים כן, דקלון. וחיש בעמיי. בשנות המאבק הגדול של חיים משה וזוהר גובל הבכורה, ובאותן שנים שבהן אז כמו היום רוב השירים עסקו באהבה נכזבת ובמשברים רומנטיים, השיר הזה עוסק במשבר רומנטי מכיוון אחר לגמרי, בגירושים שהם כבר עניין גמור, ומה יהיה עם הילד? זה שיר שאני מאוד אוהב ומתחבר אליו, וזה שמו, מה עם הילד? אין לך תוהות כמו מבקשות תשובות לשאלות
עברה הכל כבר נגמר נותר את המר פרידה מתסכלת אנחנו בוגרים ומתגברים אך מה עם הילד היה בית חם, חשבנו מושלם, קיבינו זה לעולם טיפחנו טיפות, שאפנו טובות, ואז באו הצוות חי משה, מה עם הילד? טוב, אנחנו עדיין חוגגים 70 שנה לגלי צהל ומציינים עוד פרק בהיסטוריה של המוזיקה הישראלית, הרצועה היומית האגדית על הדבש ועל הכפק. לילה טוב, שנה טובה וחתימה טובה לדלית אופר, מה העניינים? שנה טובה וחתימה טובה לדני, העניינים? דלית, את בעצם היית שם כשהכל התחיל, את היית עורכת של אחד הימים של הדבש ועל הכפק. את יכולה אולי להגיד משהו על עוד לפני שמאיר רחיאני נכנס והשתלט שם על הכל. איך בעצם הייתה ההתחלה, הימים הראשונים? מה הביא אתכם להעלות את הרצועה הזאת? אני ממש הייתי ביסוד של זה. לחיאני לקח איזה תקופה. אז בוא נעשה סדר. זה לא כל אחד בא ונתן יום והלך. לפחות לא בהתחלה. אני לא זוכרת בדיוק את התאריך, אבל אני חושבת שבהחלטה להעלות תוכנית כזאת היה איזשהו שילוב שהתגבש בטיימינג מסוים שבו במהלך תקופת מלחמת לבנון, שיותר ויותר הבנו שחיילים מבקשים את השירים האלה, וגם זה התחבר עם הטענות על הדרה של מוזיקה כזאת, ואתה יודע, לפעמים צריך איזה זמן להבשיל כדי לבוא ולהגיד, זה נכון גם פה וגם פה, וצריך לתת במה לדבר הזה. זהו, ועלינו, וזה די התפוצץ מהר, התפוצץ לחיוב, אני מתכוונת. מבחינת הקהל, מצד אחד נתתם שעה ביום, מצד שני זו רק שעה אחת והיא גם בלילה, אז זה בסך הכל התקבל באופן חיובי? בהתחלה זה התקבל באופן מאוד חיובי. בוא נתחיל עם המאזינים. מבחינת היוצרים מההתחלה, ואני גם, זה לדעתי היה בתשע בערב, זה לא הימים של היום, זה כן עכשיו שעה מצוינת גם לחיילים בדרך כלל. מבחינת התעשייה אז המשיכו לבוא טענות בין השאר שהנה יצרתם גטו. אתה יודע, אתה מתחיל ממשהו. גם אני תמיד הייתי אומרת, גדול המתלוננים היה מי שאני אוהבת אהבת נפש, אוהב את השירים שלו ואוהב את אחיך שהוא שר, ובסוף השיחה שלנו ששים את השיר לבד יושבת, זה אביהו מדינה, שבאמת היה מתלונן הרבה על הגטו הזה. לא מעט פעמים הייתי אומרת לו, תקשיב, גם ארבע אחרי הצהריים זה גטו. אבל זה נכון שיותר טוב להתחיל ממשהו. החלחול המשיך בהמשך, כמו שאומרים. זלג לעוד שעות ולעוד תוכניות. אני חושבת שזה היה בסופו של דבר שמחה גדולה כשהתחלנו. ככה אני הרגשתי לפחות. אבל את חושבת, בתור מי שהייתה אחר כך העורכת הראשית של גלגלץ, הרבה מהטענות הופנו כלפי גלגלץ יותר מאשר כלפי גלי צהל, ובעצם עד היום, היום אולי קצת פחות עוסקים בזה, אבל עד לא מזמן עסקו בזה הרבה. את מרגישה שזה... עד היום עוסקים בזה, דני. עד היום כן. עוסקים בזה. זה ויכוח שלא נגמר. הוא לפעמים ויכוח מעייף קצת.
הוא נשען על דברים נכונים בחלקם, אבל אתה יודע, שנים עוברות ודברים משתנים, ולהשתמש היום במשפטים או בכל מיני דברים שהיו נכונים לשעתו, אני לא לגמרי מתחברת לזה, הרבה דברים השתנו. דלית, מה ההשפעה לדעתך של הדבש ועל הכיפק על המוזיקה המזרחית היום? אני חושבת שזה היה קו פרשת המים המאוד משמעותי בגלי צהל, בתולדות גלי צהל, שבה יש הכרה, מה שנקרא, ממסדית, פתיחת לב, פתיחת שעת שידור, פתיחת האזנה. המוזיקה הזאת קיימת ונמצאת בתחנה, שלא על מנת להיעלם. אז מבחינה רבה, זה, אתה יודע, סלל את הדרך, מצד אחד להשמעות, מצד שני להמשך התלונות, שזה תמיד כנראה יהיה כרוך זה בזה, אבל אני כן רואה בזה, לפחות כמי שהייתה שם בהתחלה, ומי שלקחה חלק בהחלטה של זה בהתחלה, ממש רגע מכונן בעיניי, בתודות גלי צהל, על הדבש ועל הכיפק. עם כל הביקורת שהיא ספגה, מצד נגיד אנשי תעשייה, של המוזיקה הזאת, לצד החיבוק והאהבה הגדולה ביותר שקיבלנו מהמאזינים, שרובם הגדול היה החיילים, שאני מזכירה שוב שגלי צהל זה היה קהל היד, אנחנו מדברים על ימי טרום גלגלץ. ואחד המאזינים, אגב הנלהבים, אותו גיליתי במטבח גלי צהל, קוראים לו מאיר לחיאני, בטח תדברו איתו בהמשך, ומאיר שמאוד אהב את התוכנית ומאוד החמיא על התוכנית, באיזה שלב אני התחלתי להתייעץ איתו על כל מיני שירים, מה הוא חושב, ובשלב שבו הבנתי שהוא פשוט תותח על, אז אני בגישה שלי, לא רק בעל הדבש ועל הכיפק בכלל, אני חושבת שלמאזינים מגיע שיהיה את האיש הכי טוב שיכול להביא להם את המוצר הכי טוב. וכך לחיאני, שלא היה עורך מוזיקלי במקור, אלא כמו שאמרתי, הכרתי אותו במטבח גלי צהל, הפך להיות לאחד מסיפורי ההצלחה המסחררים בתולדות התחנה. הוא בשלב התחיל להשתלב בעריכה, ולימים הוא ערך לגמרי את הרצועה, כולל גם אחרי השחרור, וכל השאר, ומאז הוא חי באושר ואושר, כמו שאומרים. זה מה שרציתי לספר. תודה רבה. תודה רבה שהיית איתנו ביום חגנו. ונאחל לך לילה טוב, שנה טובה. לילה טוב לכולכם, שנה טובה, אני אשמח. ומה ששבחרת מכל האינסוף חומרים שעומדים לרשותך, מה השיר שהיית רוצה? אני באמת נורא נורא התלבטתי, אני נורא התלבטתי בין המון שירים, אל חיים משה וזורגו, וישי לוי, משה גיאת על השיר, צילי אהוד. אבל בסוף החלטתי לבחור באביהו מדינה, שלא רק שהוא כותב מדהים, הוא גם זמר מדהים בעיניי, אני הייתי אומרת לו את זה לא פעם ולא פעמיים, ושיר אחד שמאלף אותי מאז ולתמיד, נקרא לבד יושבת, בביצוע שלו. זאת הבחירה שלי. תודה. שנה טובה. שלום, אנדלי. במבטך וחיוכך סיפר לי את הכל בכל מילה חוץ חוקך עולם אחר לא שלך רצית לדעת מדוע נשארתי טוב ונחמד איתך שלא תעצמי שבת בעולם אחר שלא תעצמי עוד לא תתעבי עוד לא תלבד יושבת בעולם
לבד יושבת של אבי ומדינה. לילה טוב, שנה טובה וחתימה טובה לאורך המיתולוגי של הדבש ועל הכיפק מאיר לחיאני. לילה טוב, שנה טובה. אני רוצה גם להיות בין מברכיה של גלי צהל למלות לה 70 שנה. הכבוד כולו שלנו. מאיר, אתה בעצם, הסיפור שלך הוא באיזשהו אופן הציר שסביבו סובב את כל ה... פרשייה המעניינת של התוכנית הזאת על הדבש ועל הכיפה, כי בעצם גלי צהל רצו לשדר מוזיקה מזרחית, תסלח לי שאני משתמש במונח הזה, זה המונח המועדף עליי, הם לא ידעו מי יערוך, כלומר היה פשוט חוסר באנשים שמבינים בזה, זה נכון? התוכנית על הדבש ועל הכיפה נולדה בעיצומה של מלחמת לבנון בסביבות שנת 82. מה שלמעשה נוצר מצב שחיילים, הייתה דרישה של חיילים למוזיקה ישראלית מזרחית ים תיכונית, וכתוצאה מזה בשלב יותר מאוחר הוחלט, זאת אומרת, להגדיר תוכנית מהסוג הזה, והתוכנית נקראתה על הדבש ועל הכיפק. התוכנית הייתה משודרת 5 ימים בשבוע. התוכנית הייתה משודרת, זאת אומרת, ארוחה על ידי 5 אורחים, מטובי האורחים של גלי צהל, חבריי, משדבר הימים, דלית אופר, יואב קוטנר, דני קרטל, זיכרונו לברכה. ובשלב, זאת אומרת, מסוים, הגעתי לתחנה לא על תקן של עורך מוזיקלי, הגעתי לתחנה על תקן של עובד מנהלה. זאת אומרת, באחת הפעמים, דלית אופר, שהייתה ראש מחלקת המוזיקה של גלי צהל, פנתה אליי בכדי שאסייע לערוך את התוכנית. אוקיי, נהניתי ברצון. סיפור סינדרלה הוא תמיד הטבח שהוצא מבין הסירים, כי אף אחד לא ידע, אף אחד לא התמצא. כלומר, האורחים שעשו את זה לפניך, הם ידעו מבלי להיכנס לפרטים, אבל הם באמת שלטו בחומר? זה מתחיל בזה שקודם כל את הרקע של הז'אנר הזה, זאת אומרת, אני התוודעתי אליו כתוצאה מזה שאני הייתי לומד בבית ספר שהיה, זאת אומרת, קצת אחרי התחנה המרכזית. ובהליכה שלי לבית הספר ובחזרה שלו, זאת אומרת, הייתי צריך לעבור את התחנה המרכזית, שהתחנה נחשבה כתחנת השידור מספר אחת של הז'אנר הזה. הרבה פעמים הייתי מוצא את עצמי משוטט שם במשך שעות, וסופג מכל החומרים למעשה שנובנו שם. בשלב יותר מאוחר, כשאני למעשה התגייסתי לצבא, ובתקופה שהייתי בפירונות, התוכנית הייתה משודרת בשעה 10 בלילה, ובשעה הזאת היה כיבוי אורות, זאת אומרת, כיבוי אורות בטירונות. לי היה טרנזיסטור כזה, שחיפשתי איזושהי תחנה לשמוע איזשהם חומרים, והגעתי את מגלי צהל, שם שודרה תוכנית על הדבש והכיפק. כשלמעשה חלפה בי ההרגשה שאם אני הייתי במקום אותו עורך, הייתי יכול לתת הרגשה הרבה יותר טובה לחיילים, כי זאת אומרת, החומרים ששודרו שם לא היו חומרים שדיברו, זאת אומרת, לחיילים. תמיד זה היה פרווה כזה, זה לא היה לייט. הם הלכו בשביל עוקף קצת של המוזיקה המזרחית שעניינה את האנשים שרצו לשמוע, במילים אחרות, במילים עדינות. אפשר לומר, כן. אחרי מספר חודשים, אני מגיע לגלי צהל,
יצא לי לבלות בתקליטייה ולשמוע למעשה שירים. באחד הפעמים, זאת אומרת, דלית אופר, כפי שאמרתי, היא ביקשה ממני להיעזר בי בכדי שנערוך תוכנית ביחד. התחלנו לערוך תוכנית 2-3. היא ראתה מה שנקרא שאני בעניינים, ואמרה לי, תשמע, אתה לא צריך אותי. ואז היא פינתה לי את, את היום שבו היא ערכה. ובשלב יותר מורכב, כשהיא ראתה שהתוכנית מקבלת לו את תגובות טובות, היא ביקשה גם לאורחים האחרים, ואז כל הרצועה הזאת של כל השבוע הפכה להיות תוכנית שני, זאת אומרת, תוכנית שאני עורך אותה. אוקיי? אז בעצם אתה ערכת יום-יום במשך כמה שנים? במשך, הייתי בתחנה משנת 1983 עד שנת 2000, 17 שנים. זה מאוד מאוד קשה לערוך המון מוזיקה יום-יום-יום-יום במשך שנים. לא, זה נורא קשה לא לחזור על עצמך. תראה, אני קודם כל התמזל מזלי לעסוק בתחום שאני למעשה כל כך אהבתי. אני, זאת אומרת, אמרתי לעצמי שאני נולדתי, זאת אומרת, נולדתי לזה. באתי עם המון מוטיבציה. הרפרטואר שאני הכרתי, זאת אומרת, לא הספיק. כשאני נכנסתי למעשה לתקליטייה של גלי צהל, וראיתי למעשה חדרים מלאי תקליטים, שאתה למעשה רואה רק תקליטים, אתה רואה אותם דקים, אבל אתה מבין שבתוך כל תקליט יש בין 10-12 שירים, ויש פה רפרטואר עצום מכל הסגנונות, מכל הטעמים, שאתה צריך ללמוד אותו. ואני שהייתי שם שעות על גבי שעות. זאת אומרת, היו רואים אותי מגיע ב-12 בלילה ויושב בתחנה, זאת אומרת, עד 5 בבוקר, ויושב ועורך ושומע שירים, ואף פעם לא הרגשתי שזה, זאת אומרת, שזה נמאס. עכשיו, מעבר לזה, אנחנו היינו משדרים ברוב הזמן על גבי תקליטים. התקליטים לעיתים היו גם סרוטים. וכך, לפני שהייתי עורך למעשה כל תוכנית, הייתי שומע כל שיר. שאני אמור, זאת אומרת, מוריד לשידור, לשמוע אותו מתחילתו ועד סופו, בכדי לדעת שהוא לא נתקע, בכדי לדעת שהוא לא צרות, בכדי לדעת שהוא באיכות השמעה למעשה גדולה. כן, טוב, את הצרות, שכל... את הצרות האלה כבר אין לנו יותר. עושה לי רושם שרצית שנדבר על, על האות של התוכנית. איך הגעת אליה? התוכנית, זאת אומרת, היא התחילה עם הקטע האינסטרומנטלי, שחלק התוכנית היה... קטע של איציק הרזי שנקרא האבימי. הוא שילב שם בין היתר את הקטע האינסטרומנטלי מתוך השיר של השיר גלבי. בשלב יותר מאוחר רציתי לרענן את האות של התוכנית, והגיע אליי איזושהי סינגל של אילן בן שחר, שבו הייתה מוקלטת, זאת אומרת, יצירה בשם הפרפר. הפרפר זה למעשה, גרסה אינסטרומנטלית, אבל זה לקוח מתוך שיר של הזמרת הטורקיה, אג'דה פקן. עכשיו, הגרסה הזאת של הפרפר הגיעה במהירות של 33 ונשמעה, זאת אומרת, גרסה מאוד איטית. לצורך העניין, זאת אומרת, הרצתי את זה במהירות של 45, ואז שמתי לב שזה לא מאבד מהתוכן של, של היצירה. וזה נשמע פשוט מעולה, זה נשמע ככה, תודה שהיית איתנו בשנה טובה. שנה טובה וחג שמח לכל המאזינים. מאיר, לפני שניפרד, יש איזה שיר מכל התקופה הארוכה הזאת ואלפי שעות רדיו, יש איזה שיר שהכי מסמל בעיניך את על הדבש ועל הכיפה? אם אתה מדפה על איזה, אתה מדבר על איזשהו שיר שהוא העדפה האישית שלי, אז הייתי רוצה לשמוע עליו דווקא שיר שמאופיין עם המוזיקה, זאת אומרת, הים תיכוני, זה שיר של אדוון מסורי, אלוהים נתן לך במתנה, אלוהים שייתן מתנה לכל המאזינים ושתהיה לנו שנה טובה.
תודה למי ששיתף אותנו בזיכרונות המתוקים מהתוכנית, המייסדת דלית אופר, העורך המיתולוגי מאיר לחיאני, המגיש רון לוינטל וגם כמובן אביהו מדינה, שאותו אין צורך להציג. תודה רבה לעורך צורי רוקח, המפיקים אלעד אמסלם ודניאל עדן, טכנאי השידור דניאל שבתאי ושגד וולפין, דני ברון כאן, שנה טובה, חתימה טובה, מזל טוב, וניפגש בשנה ה-140 לגלי צה"ל. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות, נחלים וימים, שמיים, ירח, כוכבים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך חגים ושבתות, את ישראל ארץ האבות, ידיים וראש להגשים חלומות. נתן לך את כל הנפלאות, נתן לך דברים כל כך יפים, להביא לעולם ילדים, להאזין לשירים, לראות צבעים, אומר אבו מעשיך אלוהים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. גלי צהל כבר 70 שנה